חברים יקרים ואהובים, פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת, פרשת ראה. כמובן, נתחיל בסיפור. אני לפני אולי 15 שנה, התחלתי בדיוק למשוך שיעורים פה בגבעתיים, דיברתי איתם, חוק לישראל, לא היה לי מה לקרוא להם, קחתי איזה ספר חוק לישראל, התחלתי לקרוא להם מהספר. אז אמרתי להם שמה, שהגמרא אומרת שיצר הרע דומה לזבוב. מחלוקת, רב אומר דומה לזבוב, שמואל אומר דומה לחיטה. אז היה שם איזה אחד, צדיק, קוראים לו יצחק חיים, הוא דור חמישי לבן איש חי, בעינה מיוחד. הוא קם, והוא קורא לי, חכם דאוד, תגיד לי, מה יעזור לי שאני יודע שיצר הרע דומה לזבוב? מה, ואם היה דומה לקציצה, מה היינו עושים עם זה? וואו, שאלה יפה הוא שאל. אז אמרתי לו, תקשיבו טוב, זה בורא עולם בנס. באותו יום למדתי גמרא, מסכת כתובות דף עין זין. באותו יום, במקרה, למדתי גמרא. וזה הגמרא הזאת. אומרת הגמרא, שאדם שמקיס דם, הוא ואשתו באותו יום, ונמצאים ביחד, חס ושלום, יכול להיות להם מחלה שנקראת רעתן. מה זה רעתן? זה שרץ במוח. יש לו שרץ במוח, וזה יכול להביא למוות. אז הגמרא אומרת, מה עושים לבן אדם שיש לו את הרעתן הזה? יש ניתוח, לוקחים את שש מוצרים שהגמרא מביאה שם, כל מיני עלים, שמים אותם בתוך סיר עם מים, 300 כוסות מים, מרתיחים, ובינתיים לוקחים את הבן אדם לחדר סגור משייש, כבר אז הגמרא ידע שיש חיידקים, צריך שיהיה אטום, שלא יהיה רוחות שם, ושופכים לו את ה-300 כוסות האלה על הראש. למה? כדי שירקח לו את הראש, ינקה את הראש שלו, ירקח אותו, בשביל שהוא יחלוץ את הניתוח. ואז עושים ניתוח. פותחים לו את הראש באותו מקום שהשרץ מזמזם, כמו שהיה לטיטוס, ולוקחים 4 עלים של הדס, כי זה עלים מחליקים, שמים את זה מתחת לרגליים של השרץ, ואז שולפים את השרץ. כי אם לא, הגמרא אומרת שהוא יכול להיחס במוח ולעשות את שם הנקב, והוא יטריף את הבן אדם, הוא יהרוג אותו. זה סיפור בגמרא, תראו את זה בדף עין זין, הגמרא מסבירה איך עושים ניתוח. קורס מזורז, רבי עדן היקר, לא נעשות בבית. מוצאים אותו. עכשיו, מבחינתנו, רבי גולן היקר, נגמר הניתוח, נכון חיים? נגמר הניתוח. אומרת הגמרא לא, אתה חייב לשרוף את הזבוב, את השרץ הזה. למה? כי אם לא שרפת אותו, גם אם תשים אותו באנטרקטיקה, הוא יחזור בחזרה לראש שלו. יש לו GPS, הוא חוזר בחזרה לראש שלו. ככה הגמרא אומרת. צריך לשרוף את הזבוב. אז אמרתי לו, אתה יודע למה יצר הרע דומה לזבוב? כדי לומר לך שאם יש לך יצר הרע בכל מיני מצבים בחיים, אתה צריך לשרוף את היצר הרע הזה. זה נקרא שטח כבוש. דוגמה, האם יש לי יצר הרע ללכת עם כיפה או לא? אני קם בבוקר ואומר, דוד, לך עם כיפה, לא עם כיפה. זה לא קורה לי. למה? כי אם אני ארצה, יש לי קרחת מאחורה, אני חייב לשים כיפה. סתם. למה? כי כבר כבשתי את היצר הרע בקטע הזה. האם יש לי יצר הרע אם ישמור שבת או לא ישמור שבת? זה כבר לא ניסיון. אני לא יכול לחלל שבת, לא מסוגל. ברוך השם. יש מקומות בחיים שלך שאתה חייב לכבוש את היצר הרע. דוגמה, לשון הרע. עדיין לא כבשנו אותו. למה? קשה לך. זה נקרא שליטה עצמית. מישהו בא וספר סיפור. אם אתה תגיע למצב, אתה שורף את היצר הרע. איך? 3 פעמים אתה... לא עושה את זה, מתגבר, אומרת הגמרא, החוט המשולש לו במהרה ינתק, אתה תתגבר על היצר, אתה שרפת אותו. אמרתי לו, רבי יצחק חיים, הבנת את התשובה? זה התשובה. אז הנס שלי שהוא לא שאל אותי, ומה יעזור לי שהוא דומה לחיטה? את זה הוא לא שאל אותי. אז המשכנו הלאה. אומרת התורה, כי יסיתך אחיך, בן אמך, או בן אביך, למור, לך ונעבדה אלוקים אחרים, חס ושלום. אם יש לך חבר שאומר לך, אחי, בוא נעבד עבודה זרה, אומרת התורה שצריך לסקול אותו באבנים. יש לו עונש מוות. ואני שואל למה? תגיד לו, תשמע, אני מהיום לא חבר שלך. אל תדבר איתי יותר. זה פרשה מפחידה. זה היה בזמנו שהיה בית המקדש, שהיה כאילו בדין. יודעים מה התשובה הכי מכירים ואהובים? מכיוון שאותו בן אדם לא טוב שנמצא לידך, הוא בסוף יפיל אותך. התורה אומרת, לשרוף, שלא יהיה לידך, שלא יהיה בעולם, כי הוא יקלקל את העולם. אנחנו לא מדברים על זה, אבל זו דוגמה קיצונית. אנחנו מדברים על עצמנו עכשיו.
יצר הרע, תדעו לכם, אחים מכירים ואהובים, הוא מתגבר כל יום על האדם ומבקש להמיתו. המלחמה עם היצר הרע היא מלחמה כמעט בלתי ניתנת לניצחון. אם לא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אתה לא יכול עליו. אתם יודעים למה? כי היצר הרע מרוכז כל הזמן עליך. פעם ההורים שתגיעו אל הבית לשבת, והבן שלי היה קטן, היה אולי בן שנה, והוא היה עליי. והיה כוס של קפה, של תה, לידי, ואני אדבר עם ההורים שלי. אבא שלי אומר לי, דוד, תזהר, יש פה כוס, הוא יכול להפיל, למשוך את זה. אמרתי לו, אבא, אף אחד, הוא לא ימשוך את זה. הוא אומר לי, אני אומר, הוא לא יכול למשוך, תזהר. אז אמרתי לו, בוא נעשה משחק, תראה, אני אשנה לדבר איתך עכשיו 5 דקות, והוא לא ימשוך את זה. כל פעם, ועכשיו הוא מנסה, הוא עושה ככה, אני עושה לו ככה. עושה ככה, אני עושה לו ככה. עשינו כזה משחק שהוא יראה שאני יכול לדבר איתם, ותוך כדי גם לשלוט על היד של הבן שלי. והצלחתי. אנחנו מדברים דקה, 2, אופ, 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 אופ. פתאום הגעתי לאיזה טוויסט בסיפור שפתאום ברח לי הראש. פתאום אני מרגיש, אך, משהו חם על הברך. איזה שוטר, תח, הביא. אבא שלי אומר, אמרתי לך, דדדה. הוא ניצח אותי, אבא שלי. אבל זה לא אבא שניצח אותי, זה יצר הרע ניצח אותי. אני אגיד לכם למה. זה ההבדל בינינו לבין יצר הרע. אני עסוק בלהסתרק, לגדל את הילדים שלי, לאכול אמבה, ללכת לבית כנסת, להניח תפילין, לחייך לחיים, לעשות הרבה דברים בחיים, וגם להתמודד מול היצר הרע. היצר הרע, מה התפקיד שלו? רק אחד, להכשיל אותך, להכשיל דוד פריאוף, דוד פריאוף טיפול. זה התפקיד שלו. אתה יכול עליו? אסור לך להשאיר אותו בחיים אפילו שנייה אחת. שרוף אותו. אני, וזה מדהים שכל פעם פרשת השבוע יוצאת בהקשר לנושא של ההפיכה שלנו. אתה חייב, אחי היקר, שליטה עצמית. ברגע שאדם יש לו שליטה עצמית, יצר הרע לא מפיל אותו. הוא יודע לשלוט. הוא יודע מי הוא. הוא יודע מה המקום שלו בעולם. הוא יודע שהקדוש ברוך הוא איתו, הוא ינצח את היצר הרע. וכך אנחנו נזכה לחיים טובים, חיים מאושרים, נחת, שמחה, הצלחה וברכה, ויהיו כל מיני שאלות, וכן, נצבו לומר אמן, שבת שלום וברך.